אורז מוקפץ עם ירקות ועוף. יש לי כאן סיר גדול שחיממתי אותו. אני לוקחת כשתי כפות של שמן. אני מחממת היטב את השמן. יש לי כאן כקילו של רצועות עוף, חזה עוף. אני חתכתי אותו. אני פשוט מניחה בתוך השמן. אני מערבבת. אני בוזקת מעט פלפל שחור. ומעט מלח. אני נותנת לזה תוך כדי ערבוב מדי פעם להתאגן משהו כ-5 דקות. לאחר כ-3 דקות של בישול, יש לי כאן רוטב של סויה, אני שמה ככף. אני מערבבת. אני נותנת לזה משהו כמו דקה שתיים להתבשל, תוך כדי ערבוב מדי פעם. אני פשוט רוצה שהעוף לא יישאר נם מבפנים. ואחר כך נמשיך להקפיץ את שאר הירקות. אני הוצאתי את העוף מתוך הסיר, ואת הנוזלים שהיו בתוך הסיר אני שפכתי. אני חיממתי סיר ואני שמה שתי כפות של שמן. השמן חם כרגע, כי הסיר הוא מאוד חם. יש לי בצל אחד גדול שאני חתכתי ככה לקוביות. אני מוסיפה. אני מערבבת ככה משהו כמו 3 דקות עד שהבצל קצת מתרכך. לאחר 3 דקות אני אוסיף את הפטריות ואת הפלפלים החתוכים. לאחר כ-3 דקות של ערבוב הבצל הוא רך וקצת עם צבע. יש לי כאן סלסלה של פטריות שחתכתי. אני מוסיפה. אני נותנת לזה דקת ערבוב. אני מוסיפה מלח ופלפל. פלפל גרוס זה הכי טוב. אם אין, אז פלפל רגיל, שחור או לבן, גם אפשר. לבן הוא יותר ארומטי.
משהו כרבע של כפית של של מלח בינתיים. מעובבת. יש לי כאן כ3 פלפלים שחתכתי לרצועות, אני מוסיפה. אם יש נוזלים בתחתית של הקערה, אז פשוט לא לשים אותם, כמו פה, לזרוק. אני ממשיכה כך לטגן משהו כ2-3 דקות, ולאחר מכן נמשיך להוסיף את שאר החומרים. לאחר כ2-3 דקות של ערבוב, אני מוסיפה חצי ראש של כרוב שאני חתכתי לרצועות. יש לי כאן קופסה של של אפונה וגזר מורבבת ביחד. מי שרוצה להוסיף אפונה מקופסה מהקפאה, הוא צריך קודם לחלוט את האפונה וגם את הגזר. אבל אם רוצים לשים גזר טרי, אז אחרי הבצל שתיגענו מוסיפים את הגזר, גזר שחתוך לרצועות או לפרוסות, נותנים גם איזה 2 דקות. מי שאוהב שום, אחרי הגזר ניתן להוסיף שן שום מאוחה. אני מוסיפה קצת מלח, או טיפת מלח, כי הוספנו כרוב, זה כמות גדולה. פלפל שחור, גרוס. אני ככה מערבבת גם כ3-4 דקות, ולאחר מכן אני אוסיף עוד את שאר החומרים. לאחר כ3-4 דקות הכרוב התרכך קצת, אני רוצה אותו עדיין קרנצ'י. אני מוסיפה רוטב של סויה, משהו כ3 כפות. 1, 2, 3. אני מערבבת. כל ההקפצה הזאת, ערבוב הקפצה, זה על אש גבוהה כמובן. אני מוסיפה בחזרה את העוף של בושל והוקפץ קודם, בלי הנוזלים אבל. את הנוזלים לא צריך. מערבבת את הכל. ניתן להגיש את זה גם כך, כמובן לטעום שלא חסר מלח ופלפל, וגם מהרוטב של הסויה. עכשיו אני רוצה להוסיף אורז. יש לי כאן אורז שבושל, אמנם הוא צהוב, אתם יכולים אורז לבן, אורז שהוא כבר קר, זה אפשר לשים אורז מלפני יום, פשוט מהשאריות ניתן ליצור עוד מנת טעימה. גם ככה צריך אורז שנח לו יום, אז לא משהו שצריך לזרוק. אני מערבבת את הכל.
אני נותנת למנה הזאת ערבוב של 2-3 דקות על אש גבוהה. אני פשוט רוצה שהאורז יתחמם וגם הבשר שאני אוכל להגיש. לאחר מכן אני יוסיף פטרוזיליה ושמיר קצוצים ואני אגיש את המנה. אני מוסיפה עכשיו ככוס של פטרוזיליה ושמיר קצוצים. אני מערבבת. זהו, המנה שלנו מוכנה להגשה. אורז מוקפץ עם עוף וירקות טעים וקל הכנה.